צהריים טובים, יום שבת, 6 לנובמבר, באורלנדו, פלורידה. שזה הישג מרשים. אחרי כמעט חודשיים של טיולים אנחנו יוצאים נראה לנו האטרקציה האחרונה שתהיה לנו בדרך. פה מחר מתחילים להספין וכל אחד הולך לדרכו. נראה לנו חודשיים מדהימים. נמצאים באוניברסל סטודיוס, כפי שאתם רואים פה מאחוריי. התחלנו את היום ברכבת הרים המשוגעת הזאת שאתם רואים שם ברקע, שהייתה באמת מטורפת. יש פה הר וקפה ענק, שם זה Islands of Adventures, שלצערנו הרב אתם לא צריכים לראות את עולמו של הארי פוטר, שזה בערך ההיילייט של מה שקורה פה היום. כי מי שלא יודע, הארי פוטר הוא מלך. הארי פוטר הוא השולט בכל העולם. אבל אחרי חודשיים אנחנו נפרדים ורוצים כנראה שזה יהיה הווידאו האחרון שנשלח לכם. רוצים להגיד תודה. We're good, thank you. Yeah, we're making a video right now. גם אנשים נחמדים יש פה. אני אראה אתכם עוד כמה חודשים. אני אראה אתכם עוד 5 ימים. תודה. אבל עד אז שבת שלום, שבוע טוב. רק בריאות, זה היה בקרוב.